עכשיו, אחרי כל זה הוא מגיע לעיקר, שזה הפרק האחרון של המאמר. וכאן הוא אומר את היסוד, היסודות של, של כל השיטה שלנו בחינוך, דווקא בדור שלנו. איך אפשר היום לקבל מעין ההשגה של העתיד לבוא, שזה אימא אילה, השגת המהות, ששמה טענו בעולם הבא. איך אפשר גם היום לטעום את זה? אז הוא אומר שיש אך ורק דרך אחת לטעום את זה, מתוך דברים מוחשיים בעולם הזה התחתון. קרי, מתוך חיבור המדע לתורה. מי שקורא את זה טוב, זה פשיטה שזה מה שכותב פה. הוא אומר שצריך להתבונן בתופעות. קודם כל, איך זה מתאים לרבי הראשון. ידוע שהרבי הראשון היה אומר ברוך אתה השם למדני חוקיך. הוא פירא שלמדני חוקיך זה אתה מלמד אותי את חוקי הטבע. לא חוקי התורה. גם חוקי הטבע זה חוקיך. לכאורה זה ההפך מאיך שמצטייר הדמות של הרבי הראשון. שאם יש מישהו שהוא נגד לשלוח ילד לאוניברסיטה, אז הכי הכי נגד זה הרבי הראשון. אבל כאן הוא כותב מאוד מאוד מפורש שאין שום דרך של התבוננות בתורה ברוחניות נטו להגיע לתכליס, שהתכליס זה השגת המהות, עוד פעם, מה הוא רוצה? השגה זה בדרך כלל רק המציאות. לעתיד לבוא שזה פנימיות אימא, פנימיות עתיק, יש השגת המהות. אז הוא אומר שהדרך היחידה היום לטעום מעין השגת המהות זה רק ממשהו מהותי, משהו מוחשי. שזה מתוך הטבע, מתוך הנפעל, שאני יכול להבין שיש כוח הפועל בתוך הנפעל. אני יכול לראות, הוא קורא לזה, הנמשל מתוך המשל. עכשיו, כאן הוא מסביר ארבע מדרגות של עלייה. זה גם י' כ' ו' כ' מלמטה למעלה. מה שיש המשל, ויש להבין את המשל, שזה להבין את הטבע. שזה ללמוד את ה... שוב, הוא לא יאמר לי את זה, אבל מה שהוא כותב כאן זה ללמוד את הסוגיה במדע. יש תקדים, זה הרמב״ם, תקדים. זה בשביל אהבת השם וירד השם צריך ללמוד את נפלאות הטבע. עוד יותר אמר מפרד, שחייבים לדעת מדע וטבע. אבל כאן זה בשביל השגת מהות האלוקות. אז כאן הוא כותב את זה באין ארוך יותר מהרמב״ם והמהר"ל וכל מי שקדם. ושהדרך היחידה להשיג מהות אלוקות זה רק מתוך המוחש. הדבר המוחש היא מתוך הנפעל, שאתה רואה את הכוח הפועל בנפעל, כלומר שאתה רואה את הנמשל בתוך המשל. ואז הוא אומר שיש את המשל, ויש מה שאתה רואה את הנמשל במשל, ואתה רואה את כל הפרטים שלו. כל הפרטים שיש בה, אם אתה לומד איזה סוגיה, פוטוסינתזה או מה שלא יהיה, כל הפרטים, כל הנוסחות, אתה צריך לזהות אותם בנמשל, שהם עדיין שני דברים. שבכוח הפועל האלוקי בתוך הנפעל. אחר כך יש שלב שלישי, שהמשל מזדקך אצלך כל כך, שהמשל והנמשל זה הופך להיות אותו הדבר לגמרי, זה גם דבר שדיברנו עליו בעריכות שלמדנו נושאים של תורה ומדע. ההסבר הפנימי, האלוקי והמשל, מתוך רוב הזדקחות של המשל, המשל והנמשל מתאחדים לגמרי, ואז המשל הזה, שהוא המשל, הוא הנמשל ממש, זה המילים שלו, הוא הופך להיות כלי
להשגת מוחות האלוקות. על דרך לעתיד. עכשיו, כל זה הוא מקשר את זה, למה דווקא מתוך המוחש? בגלל שזה הרי, מה שלמדנו קודם על שח, פר ושח. זה מה שנפל מהזין מלכין קדמיים. את המוחשי, המדע הזה נפל. היות שזה חוכמה נפולה, לכן באמת לא כל אחד רואה את הנמשל במשל, שהמדען החיצוני הוא לא רואה את זה. אבל דווקא שם זה החומר גלם שאפשר להגיע בארבע מדרגות עד, שהוא מתאר כאן, עד להשגת מהות ממש. ואין שום דרך אחרת, אם זה לא מתוך המוחש. מה זה ארבע מדרגות? יש משל, יש לראות את כל פרטי המשל בתוך הנמשל. אחר כך יש שהמשל עצמו מזדכך כל כך ביחד עם הנמשל, שהם נעשים דבר אחד לגמרי. זה כבר מדרגה שלישית שמתאר כאן. מדרגה רביעית זה שזה עכשיו נעשה כלי להשגת המהות של השם. ארבע המדרגות האלה זה י' כ' ו' כ' מלמטה למעלה. זאת אומרת, המשל, יש כל הנגלות, והנגלות זה יש משל ונמשל. וכל הפרטים של המשל, אתה מסרטט אותם. כל הסרטוט של המשל הוא הכל מצויר בתוך הנמשל. שכל הסיפור הזה מזדכך, הזדכחות זה באימא, והזדכחות זה כבר מעלה אותו מהגדוי. אלא נסתר, כלומר, מהיבשה לים. ושמה שזה מזדכך בתכלית, וגם הוא כותב כמה דברים מאוד מעניינים, שההזדכחות של השכל, למשל, אומר שזה לא ראיית הנולד יש מעין, אבל זה כאילו שאתה רואה ההזדכחות, בגלל שזה בפינה, זה לא בחוכמה, יש סוגריים יפים כאן בפרק האחרון. ובסוף זה נעשה כלי להשגת המהות ממש. שהשגת המהות כאן זה יהיה היות שלנו. אם כי זה הכל בהשגה, זה הכל בבינה, וגם שם יש יות כבב. אז השגת המהות, הדרך לעתיד לבוא זה היות, ההזדקחות בתכלית של המשל, שזה כבר משל, זה כבר החוק הטבע במקום אחר לגמרי. זה אימא, הנמשל, שזה כוח הפועל, שיש לו את כל הפרטים, בגלל שהוא מהווה את הנפעל הזה, הדבר המוחשי הזה, זה הווה, והדבר המוחשי הזה, שזה יכול כתב, זה היית אתה, שזה צריך לקרוא את זה כמה וכמה פעמים בפנים, זה יסוד היסודות. מה ההבדל בין המשל שהוא בהית התאה, לבין המשל שהוא בהילה? שהוא כבר יזדכך, ואז הוא הופך להיות כלי לאלוקות. צריך לומר, על דרך מה שלמדנו הרבה פעמים, זה רב הילו כותב, שבכל סוגיה בחסידות צריך שני משלים. צריך משל מתוך הטבע, צריך משל מתוך הנפש. כלומר, משל מתוך המדע, משל מתוך הפסיכולוגיה, תורת הנפש. צריך להיות אותו דבר, רק שזה מתוך המדע, זה מתוך הנפש. עכשיו, הוא לא, אז כמה שזכור לי, הוא לא אומר מה שנאמר עכשיו, אבל אנחנו כן למדנו שתורת המדע, שזה כאילו הנגלה של חוכמות עולם, אומות העולם, שהוא יותר מתוקן מהנסתר שלהם. הנסתר שלהם זה יותר מקולקל, שזה תורת הנפש שלהם. יותר רחוק מהאמת. בכל אופן, בקדושה זה לאה ורחל. שם הגדולה לאה, שם הקטנה רחל. לאה תורת הנפש, רחל תורת הנגלה, תורת המדעים. באמת כתוב בקבלה שלאה היא חווה ראשונה שהיא מקוקלת. ולעומת זה, הלאה זה כמו למד יוד למד יוד תף. ולעומת זה שלה, לכן היא בכתה לשון יללה, שהיא טיפול, היא הייתה כאילו ראויה ליפול בצלקו של עשיו הרשע.
אבל בתיקון שלה, התיקון של לאה, זה תורת הנפש. זה תורת הנפש של הבעל שם טוב. התיקון של המדעים זה רחל, ככה הסברנו את זה בעריכות, גם בהקשר לשפחות שלהם, של בלהה, שפחת רחל, וזרפה, שפחת לאה. בכל אופן, לפי מה שאנחנו עכשיו לומדים, מה שהוא מדבר כאן בעין בייס, וגם מה שרבי נחמן מדבר שם, זה רק על בפירוש הוא כותב רק על המוחשי, שזה המדע. יש את התופעה של המדע, שזה היטתה, כמו רחל, ויש להביא מתוך הנפעל הזה, מתוך המשל, את הנמשל. את כוח הפועל שבנפעל. ושוב לראות את כל הפרטים בשורש. בכוח הפועל בנפעל זה ייחוד ובקה. כמו לכהנו לי בזוהר של השבוע. אבל אחר כך המשל צריך להזדקר ולהפוך להיות... הפוך להיות נמשל. אז אפשר לומר, הוא לא כותב את זה, אנחנו רק לא חושבים שזה שהמשל גופה, מה זה נקרא לזכך משל של טבע, של מדע? שהמדע, כמו שאמרנו פעם, שאלקטרון זה מצב בנפש. ויש לו כל מיני רגשות לאלקטרון הזה. יש כל מיני פוביות ועניינים ובעיות נפש. שצריך לשלוח את האלקטרון עם הפוטון ביחד לבית ספר לתורת הנפש, כדי לפתור להם את הבעיות שלהם. אבל ברגע שזה ככה, אז זה נקרא שהמשל הראשון הזדקך כל כך, שגם לחל, שזה ההיטתה הזדקחה, הפכה להיות העילה. וברגע שההיטתה הופך להיות העילה, אז באמת אין ההבדל בין המשל והנמשל. ואז, רק אז, זה הופך להיות כלי להשגת המהות. והכל זה בירורים מה שנפל בשירת הכלים.